רוצה לבוא איתך? לא, את דיברת, את רוצה שלודה תבוא איתך? את רוצה שלודה תבוא? אני הגשתי משמרות בגדול. אבל כן, היום, עכשיו הגשתי משמרות לשבוע הבא. כאילו אמרתי כל השבוע, אמרתי לו בטוח, משהו תן לי, אני מקווה. לא הגבלתי אותו יותר מדי, פשוט גם השבוע לא הגבלתי אותו, הוא הביא לי רק 5-6 שבת. כי בטח אין עבודה לפני כן, ויש לו מלצרים קבועים, אז שהוא נותן להם את המשמרות. כן, לא, יש לו גם מלצרים קבועים שעובדים, אז הוא ייתן להם את המשמרות את רוצה שאני אבוא איתך? זה אומר שאני לא אבוא איתך.